אפשר להגיד סליחה. לא בא לי. תמנה. מה? מהיום שנכנסנו לפה מרבון מוריס, היא לא מפסיקה לתקוע בי את העיניים האלה שלה, ולא אומרת כלום. אמרתי לה, בואי נדבר. היא לא רוצה. היא לא רוצה. מה עשיתי לה? מה? הנה לי את כל האחים שלי, תגידי לי מה את רוצה. 2 היא ככה איתי. 2, ואני שותקת, לא אומרת כלום. כלום. מה נקדרש? אני לא רוצה לדבר איתך. רגע, ויויאן. סימונה, מה קורה? מה קורה? מה קורה? מה? אתם לא יודעים כלום, נכון? מחפשת לפגוע בי בכל הזדמנות. אם אני פגעתי בה, שתגיד לי. שתגיד לי, אני ארד על הברכיים שלי, אני אבקש ממנה סליחה, שתגיד לי. ברקה, קומו תתחבקו, תגמרו את הסיפור. חלאס! מספיק! לא עוד הפעם החיבוק הזה. כל חג, כל אירוע, אותו סיפור. באים, משלימים אותנו, מתחבקים, מתנשקים, בסוף היא לא מדברת איתי. בשביל מה? בשביל מה? בזכות השבעה הזאת, בזכות מוריס, בזכות הקבר שלו. תגידי לי כבר מה מפריע לך ונגמור כבר עם החרא, זה מספיק. عجبك الحالة؟ تعمل براسك مربون حداك اللوم. ואתם מה? מה אתם מסתכלים ככה? כולכם צבועים. מה מאיר, מה? תוקע בי את הפרצוף השחור שלו. שירות תופופיים תחרו על הרסקום. סימונה. סימונה מה? מה? תדרבני? בוא תרים על היד נראה אותך גברת, וחשתי הווש. אני דרבתך? הנה? בחיים לא הרמתי יד עלייך. סימונה, מה זה צריך להיות? שקט נתינה. אני חשמל של כמרה דיאלכום. זהו, תירגעי עכשיו. מה? אל תגבח אותי. מאיר. אני לא מפחדת. לא מפחדת. נע לי כולכם, האק. מאיר, זוז, תן לי לדבר איתה בשקט. עזוב חיים, מישהו רוצה לעשות פה סדר. אתה תעשה פה סדר? ממתי? היחיד שהיה עושה פה סדר זה מוריס, ומוריס הלך. מה את מוריס? משם. בטח, אתה תעשה. דקה. מה קורה לכם? חרם עליכם, תעשו כבוד לשבעה. ويلي זה تعود تاني بدعاء ليا ما نشوف فيها בכלל אנחנו נמות חיר. שאלוהים ייקח את כולכם, אמן. מה אתה תחשב? מה אתה עושה? מה קרה? זוז! חלאס, מספיק כבר עם השטויות שלך. מי תראה שלך פעם אחת ולתמיד? נמאס לנו מהקריזות שלך ומהפה המלוכלך שלך. נמאס לכם? מעדיפים לבוא לפה להתחבק, להתנשק מאחורי הגבנה? אז אני אומרת מה שיש לי על הלב ומצידי שתתפוצצו. השם ישמור, מה קרה לכם? מספיק! לא מספיק! מספיק! לא מספיק! שבכלל שלי היה בחיים ידעתם לבוא, לאכול על חשבוננו, לשתות, להלוות כסף שבחיים לא החזרתם. ויקקתם לנו את האצבעות. דבה דימת? אתה לא הולכת אישי, אה? 2, אף אחד לא שם את הרגל שלו אצלי. אף אחד לא שואל. חסק שחשה סימונה? כיף עיישה סימונה? אולי צריכה עזרה? את השם שלי שכחתם. תראי אילנה, מעוד שבוע אף אחד לא יספור אותך יותר. היה. היא צודקת. אף אחד מכם לא חשב לרגע, אולי צריכה איזה משהו. כלום. זה היא שלא רצתה את הקשר. היא לא רצתה לדבר עם אף אחד. היא לא ענתה לטלפון לשום דבר. עד שהתייאשנו. מצב כזה לא מטלפנים. עולים על אוטו ובאים. זאת אחותכם. סקט, קבלת נתינה, אה? הנה, רק להרים ידיים ולצעוק. זה מה שאתה יודע, נכון? מה זה כל השנאה הזאת? מה קרה לכם? צ'רלי, סימונה, תתביישו. פתאום נהייתם גיבורים גדולים. אתה תתבייש! אתה תתבייש! אתה איתמה וגם אתה ז'ק. שכולם עדוק עסקים קטנים כדי לקומים למיכה שלי. באתם אליו, לקחתם 80,000 שקל, הכל רשום. יש גם את הפנקסים שלו עד היום. החזרתם לו? זין, גרוש הוא לא רע. והעסק שלו אחרי שמת לקח אותו מוריס כמו שהוא. עם הציוד שלו, עם העובדים שלו. הבטיח לי 3,000 שקל בחודש, בסוף נתן לי 10 חודשים ונעלם. מה שופטו משמעת מיוחדת עם הגלבון? אילנה, תגידי, אילנה, לא ככה. שחטת את הרגל, את יודעת את זה. העסק לא החזיק בלי מיכה. הייתי מתקשרת אליו, לא היה חוזר אליי.
לא ככה, אילנה, תגידי, לא ככה! לא יודעת. לא הייתי מעורבת בעסקים של מוריס. מה? טוב, חלאס, יאללה, מספיק. אל תענו לה. היא צודקת, תעזבו אותה, מספיק. שקט, המתינה. תתואה. לא יכולה לסבול את הקול שלך יותר. משוגעת, סימונה. השתגע. יאללה, מספיק. משוגעת. משוגעת. משוגעת עם עין. עם עין כזאת גדולה. מפחדת? מפחדת מהעין שלי? בגלל זה את רוצה שאני אשתוק? תמיד פחדת ממני. פחדת שאני אעשה לך עין. פחדת שאני אעשה לך עין, הילדים שלך. תמיד פחדת ממני. פחדת שאני מקנאה ממך. על מה? על מה, סימונה? דקלך שרד החיים שהיו לי עם אליהו? על מה? תמיד היה לך יותר ממני ושמחתי בשבילך. מי שקנת בניו יורק ב$100, 3 שנים אחרי שלבשה אותו יום, רצתה למכור לי אותו ב$150. על זה הייתה זורקת אותו, אבל לא, רצתה לפגוע בי, להגיד שהיא שונאת אותי. על מה? על כלום. ככה. לא אוהבת אותך יותר. לא אוהבת אף אחד. למה אני צריכה לאהוב אתכם? למה? בגלל שאתם אחים שלי? מה זה חוק? ואם אני לא אוהבת אתכם יותר, מה אני אעשה? סימונה, זה לא יפה איך את מדברת, סימונה. שקט המתינה! שאלתם ברג'יטי, אנטי, בשני התקשר הזאת תגמור את החודש. תשתקי, יש גבול למה שאפשר לשמוע ממך. גם את הרמת את האף שלך עלינו עם הכסף שלך. אין יותר כסף, אין! אל תעשי מעצמך מסכנה, ברבון מיכה, דאג לך לכל החיים, לא חסר לך שום דבר. זה מה שאתם חושבים. עושים פה עוול למוריס. איך התחיל מיכה זיכרונו לברכה אם לא עזרה של מוריס? אתם שוכחים, כולכם שוכחים. ומיכה החזיר לו בריבית דריבית. סימונה, הוא לא קיבל את העסק הזה במתנה, הוא שילם 100,000 שקל קש בשביל המוניטין. ושילם לך עד שהעסק התמוטט. מה רצית שימשיך לשלם לך מהכיס שלו גם שהעסק לא מרוויח גרוש? הוא נכנס לחובות עד הצוואר, תגידו להם, לא בן לולו שהציע למוריס לעבוד אצלו, לא היה לנו מה לאכול, תתביישי לך. פתאום את כן מבינה בעסקים של מוריס? את הרגת את אח שלי. עם הדרישות שלך, עם הבקשות שלך, עם הקניות שלך. מעמד קנש! כלום לא הספיק לה. עוד ועוד, רצתה עד שנפל. סתמי את הפה שלך. אל תדברי ככה על אמא שלי. אתה תשתוק אתה, מי אתה חושב גידל אותך? מי ניקח את החרא? אמא שלך? אני עשיתי הכל בבית הזה כשהיא ישבה רגל על רגל כמו נסיכה שראיתי אותה שנים ובשביל גרושים. שתצא מהבית שלי, תצא מהבית שלי! חיים! מהיר, תוציאו אותה! למה תירגעי? מספיק! תביא לה כוס מים, מספיק! הגזמנו, עד לאן? אני אלך. אני אשב בבית שלי. אני אנגש ונגדיר עלי ווחדי. את לא זזה מפה! אתה לא תגיד לנו מה לעשות, היא תעשה מה שהיא רוצה. יש לך פה אתה, מי שאל אותך בכלל? תעשה קצת כבוד למשפחה שלך! מי שמדבר כבוד אתה מדבר. אם היה לך קצת כבוד למשפחה שלך, לא היית רוצה לקחת את 2 החנויות מהאלמנה של אח שלך. אני רוצה לקחת את החנויות בשבילי. זה בשביל חיים. בשביל המפעל. בשביל לעזור לחיים. אתה רוצה למכור את החנויות? תגיד, אני ביקשתי מכם משהו? החנויות האלה לא שלנו בכלל. נראה לך שאני אקח את החנויות של מוריס מאילנה? אני לא רוצה מכם כלום! שכל אחד ידאג לעצמו! עד עכשיו אתה דאגת להם, למה שהם לא ידאגו לך עכשיו? שיטה, תשתקי, בבקשה, אל תתערבי. זכותי לדבר, זה הכסף שלי. זה הכסף של המשפחה שלי. בסדר, בשביל זה אתם הייתם הבוס, אבל הם עבדו וקיבלו משכורת בשביל העבודה שלהם. משכורת של פרויקט פרס לוקחים דירה תוך 3 שנים, 2 מכוניות ונוסעים לחוץ לארץ פעמיים בשנה. מותק, אני בשביל הבית שלי אני שברתי 2 קופות גמל. אל תצחקי אותי. כל השילומים של אמא שלי מגרמניה הלכו על המפעל הזה. בסדר, אבל אתם עשיתם מה שאתם רוצים בכסף שלכם. אף אחד לא ביקש ואף אחד לא יכריע. את צודקת, אתם צודקים. זו החלטה שלנו ואחריות עלינו. עליך, חיים. האחריות עליך. אתם שוכחים איפה הייתם לפני. אתם שוכחים. בא אח שלכם, הרים אתכם גבוה, פתח מפעל בשביל המשפחה. הנה, תראו אתכם עכשיו, אחרי 3 שנים. איתי, עם כל הכבוד לחיים, פתחת מפעל בשבילו, כי ככה רצה, לא בשביל אף אחד אחר. רגע, אתה רוצה להגיד לי שאתם לא צריכים לעזור עכשיו, כשהמפעל מתמוטט? לעזור לאח שלכם כמו שהוא עזר לכם?
מה את יודעת איתה? למה את תמיד חושבת שאת יודעת הכל? אנחנו ישבנו בינינו ודיברנו ולקחנו החלטות. אני מוכר את הבית שלי, בסדר? ואני מציע שנפסיק לדבר על כל זה עכשיו, זה בפירוש לא הזמן. יש עוד מישהו שמוכר את הבית? אני מוכר את הבית שלי. יש עוד מישהו? תרז, את מוכרת? אתם מוכרים? לילי, ג'אק? רותי. אתה מוכר? תירגעי, טוב? אנחנו לא צריכים אותך שתוסיפי לנו. אז אני לא מוכרת את הבית שלי, אוקיי? אני לא מוכרת את הבית שלי. אתה רואה איתמר? הם יודעים לדאוג למשפחות שלהם. רותי, מספיק! לא מספיק. מספיק! די, רותי. אל תדאגי, אני לא אתן לך למכור את הבית. אני לא אתן לאף אחד כאן למכור את הבית. שאף אחד לא ידאג. Ita. Mein Geld habe ich schon verloren. Aber das wird gut machen für meinen Onkel. Die Beziehung kriegst du nicht. Sie haben ein Haus verloren, er ist eine ganze Familie in Deutschland verloren. Ihm bleibt nichts anderes. Bitte. Er hat dir einen Gefallen getan. Er hat dir das Geld gelehnt und du musst bis das letzte Groschen zurückbezahlen. Es ist nur Geld, Ita, nur Geld. Nur Geld? Schau mal, wie sie aussehen. Nur Geld. אני אחזיר, איתה. אני אחזיר. איך תחזיר? איך? מה, מהבתים שמשכנת בלי להגיד לי? מהאחים שלך? מהכסף של המפעל שהתמוטט, מה תחזיר? Es kommt alles in Ordnung, Liebling. Bitte, beruhig dich, Ita. Beruhig dich. Lass mich in Ruhe. איתה! הנה, תראה. איתמר מוכר בית בשביל להציל את אח שלו. את האח הבכור אומר, איפה הדוגמה שלך? מה צוחקת? מה צוחקת? אם היית מתפקד בתור אח בכור, היית מוריד ממוריס את אחריות, ואז אולי היה לו יותר קל. מה אתם רוצים ממני? מה? תראה, הם רוצים להרוג אותי. תמיד למוריס היה יותר ממני. אז הוא לקח את העניינים לידיים שלו. אני לא היה אכפת. תמיד עשיתם לו כבוד ועליי צפצפתם. אפילו אבא לרחם. אבא אף פעם לא ירים יד. אני הרמתי יד סתם? זה היה חינוך! אני הרבצתי לכם כי אהבתי אתכם! כל מה שעשיתי זה לטובתכם! אתם הייתם האחים הקטנים שלי! אתה מרוצה, תתבייש. זה הכבוד שאתה עושה לאח שלך. אם היה לך קצת כבוד, היית נותן משהו ממה שיש לך בשביל חיים. אתה יודע, דוד, אין לו כלום והוא נותן. לא יש כבוד. אתה קודם כל איך תביא ילד. אחר כך דבר איתי על כבוד. מה יש לכם? אני ביקשתי מכם משהו? אני לא רוצה מכם כלום. אני לא רוצה, ריבונו של עולם, מה יש לכם? מה יש לכם? מה ההתנהגות הזאת? מה שהיה מת, מה שנתתי, אני נתתי מאהבה. זהו, נגמר, אני לא רוצה מכם כלום, כלום! תתביישו לכם.
שונאת אותך. הכל בגללך. מה, היא צריכה לפתוח את הפה? אילנה, לאן את הולכת? אני עולה לחדר שלי, ומצידי כולכם יכולים לחזור לבתים שלכם. איך את מדברת, אילנה? שאני צריך לדבר איתה. מה? אזעקה? שקט. אז...